בור באמצע העריכה. אי אפשר להקליט כי לא הבאתי קלטת חדשה. ממש. פרט לפעילויות ההפקה, החיילים פה אחראים על תפקידים רבים אחרים. למשל, יש את העורך שהוא אחראי גם על חומרי גלם. בשל הפעילות האינטנסיבית של היחידה, לא היה זמן לעורך הראשי לטפל בנושא חומרי הגלם. אבל הוא יודע שזה נושא חשוב ביותר, והוא הולך לטפל בזה. יש לו אפילו תוכנה מיוחדת שמטפלת בנושא הזה. חומרי גלם בסופו של דבר זה דבר נורא חשוב. חוץ מקטלוג חומרי הגלם, שפה אני חייב לציין שנעשית עבודה מצוינת על ידי האחראי לכך, אנחנו מקטלגים חדשות מכל הזמנים, מכל התקופות, מכל מלחמות ישראל, ממלחמת העצמאות ועד היום, בצורה ממש אונליין, זמינה לכל משתמש מחיל החינוך. במלחמת המפרץ האחרונה היחידה הייתה בכוננות. הקמנו כאן חמ"ל מיוחד. החבר'ה היו בכוננות ביום שישי, ביום שבת, בערבים, בכל זמן שצריך. העיקר לקטלג בזמן אמת את האירועים מהשטח.